שמי חן בן יהודה, אני גר בנתיב השיירה, נשוי באושר. אני רן, רן לב, נשוי פלוס שניים, אני ה-BFF שלו. רציתי להיות חובש למעשה כי כל החיים הייתי פעיל וכל החיים הייתי תרמתי ועשיתי דברים ועבדתי בעבודות שאף פעם לא ישבתי על הכיסא. הנכות שלי התחילה לפני 10 שנים בגלל תאונה שלמעשה הושיבה אותי על הכיסא. לפני שחן בכלל היה בקורס של חובשים, הגיעה אליי הרכזת של הקורס ואומרת לי, תקשיב, יש בחור בכיסא גלגלים שרוצה להתנדב. הדעות הן לא לקבל אותו לקורס. אמרתי לעצמי, למה? אם הבחור הזה רוצה, מי אנחנו שנעצור אותו? לא הכרתי אותו בכלל. ובדקתי איך אפשר כן להכניס את הבחור הזה לקורס. כל מה שהוא ירצה לעשות, הוא יוכל לעשות. הוא נכנס לקורס, הוא נלחם בקורס הזה, ומאז אנחנו יחד. חשוב לי מאוד לדעת איך להציל חיים, לרכוש את הידע הזה איך להציל חיים, כי אתה יכול להיות בנקודה מסוימת שלא תהיה עזרה, ואתה יודע הכל, ואתה תהיה זה שיקבע את הקצב ויחליט אם הבן אדם ימשיך לחיות או לא ימשיך לחיות, וזה ערך מוסף גדול מאוד בשבילי. האתגרים במיוחד הם מדרגות. חשבנו שיהיה איזשהו אתגר באמבולנס, וגם את זה צלחנו בזכות ערן פה, ה-BFF. אני אוהב את הבן אדם הזה, אהבת נפש, ואי אפשר לעצור אותו. אנחנו ביחד כל הזמן, משמרות אמבולנס, ובכלל, גם אם זה לשתות קפה, זה הבן אדם הכי מדהים שיש בעולם. הוא הדוגמה והוא השראה בשבילי. כשאתם פוגשים בעלי מוגבלויות, אל תשפטו. גם מישהו שהוא בעל מוגבלות, הוא עדיין בן אדם, ותראו אותו בגובה העיניים, תסתכלו עליו בגובה העיניים. אל תגידו, אוקיי, זה על כיסא גלגלים, הוא מסכן, הוא בטח צריך עזרה. זה בסדר לבוא ולשאול, אבל לא לצאת מתוך נקודת הנחה שאנחנו תמיד צריכים עזרה. זה הנכות שלנו, זה הדיסביליטי שלנו. ואנחנו יודעים להסתדר איתה. אנחנו בסך הכל בני אדם כמוכם.